היום אנחנו נדבר על משהו שיכול להיות שקצת יזכיר את ספר חנוך, יותר במובן הזה שזה איזושהי דמות מקראית די שולית שנהיית גיבורה גדולה, לא של ספר אחד אלא של ספרים רבים, אבל אנחנו גם נראה שיש הבדל מבחינת אופן הקבלה של הדמות הזאת לעומת קבלתו של חנוך, שכמו שאנחנו ראינו, זה היה נושא שנוי במחלוקת, היו מי שהיו מוכנים לסבול את חנוך והיו מי שלא רצו אותו. אנחנו נדבר היום על ברוך. ברוך היה מזכירו של ירמיהו, ואנחנו נראה לאן הדברים מתקדמים. אני אשים את המצגת שלי ונראה מה קורה בהמשך. רק רגע. הנה המצגת. ואני אעשה אותה כך שהיא תתפוס את כל המסך. בבקשה. אוקיי. כפי שאתם רואים, הספר שהיום אנחנו עוסקים בו הוא ברוך. האמת היה צריך לכתוב חזון ברוך, ובאמת פה בתרגום של צ'רלס מסורית, הטקסט נקרא The Apocalypse of ברוך, כלומר חזון ברוך, והוא, כמו שאני אומרת, נשתמר לנו בשפה אחת, בלבד, וזה בסורית, הנה אתם יכולים לראות קטעים מהספר, איך הספר הזה נראה כשהוא כתוב בסורית, שפה שנהיה לה כתב מיוחד בתקופה שכבר קיימת הנצרות, כלומר זה סוג של ארמית שלה, שהמציאו לה, הנוצרים המציאו לה כתב מיוחד, זה הכתב הסורי, והוא, אתם יכולים לראות אותו פה, אתם יכולים לראות אותו אם אתם מסתובבים בירושלים, גם בכמה כנסיות סוריות שזה הכתב שלהם. זה ארמית, זה בעצם ארמית, רק יש לה כתב אחר מאשר הכתב שבדרך כלל אנחנו רגילים לקרוא בו ארמית, שזה בעצם הכתב שלנו. עכשיו נדבר קצת על ברוך. אז אני אומרת שגם על ברוך בן נריה, שהוא היה הסופר של ירמיהו, נכתבה ספרות ענפה. אתם יכולים לראות, ברוך בן נריה נזכר בכמה מקומות בירמיהו, גם בפרק כ"ו, גם בפרק ל"ב, ומם ג' ומם ה', ואולי אני הייתי אומרת המשימה הכי חשובה שיש לירמיהו בספר, לברוך בספר ירמיהו, זה שירמיהו כותב מכתב לגולים בבבל, שבו הוא אומר להם, תבנו בתים ותטעו כרמים ותשאו נשים ותשיאו את בניכם לנשים ודרשו בשלום הארץ שבה אתם חיים, כי בשלומה יהיה לכם שלום. כלומר, זה איזושהי ברכה שמציעים, שירמיהו מברך את הגולים ומייצר את הסיטואציה של, או את הלגיטימיות של הגולה, והייתי אומרת, הדבר שמביא את המכתב ליעדו הוא ברוך בן נריה. עכשיו, למה על ברוך בן נריה מתפתחת כזאת ספרות ענפה? זה כמובן שאלה גדולה וחשובה, אבל אני קודם כל אזכור איזה ספרות יש על ברוך, ואחרי שאני אגמור לזכור את ספרות ברוך, אני אדבר קצת על הספר שאותנו מעניין, כלומר חזון ברוך. אז הספרות של ברוך הראשון הוא ספר חיצוני מימי בית שני, כלומר, אחד הדברים שאני תכף אטען זה שברוך נהיה גיבור שכל כך משמח לספר עליו ולהשתמש בו בתור מי שמספר על חורבן בית ראשון, ובהשאלה הכוונה של מה שהוא אומר זה בעצם לבית שני. ולכן הוא משמש, אם אתה רוצה לכתוב על החורבן, על חורבן בית שני, ולספר על הזוועות של הדבר הזה,
אז זה הכי נוח לעשות את זה על ידי זה שמשתמשים בחורבן הראשון במקרא, ואז אתה לא בעצם מדבר על מה שקורה לך, אתה מדבר על מה שקרה פעם, אבל בעצם אתה מדבר על ימיך. אבל ברוך הראשון הוא ספר חיצוני ממש מימי בית שני, כלומר עוד בתקופה שהבית השני עמד, והוא, הייתי אומר, את הברוך הכי חשוב ש... מכל מיני מובנים, נחשב להכי מרכזי והכי חשוב, הוא השתמר בתרגום השבעים, כלומר ביוונית, ולכן הוא חלק מהקאנון האורתודוקסי והקתולי הנוצרי, מה שאין כן ספרי ברוך האחרים שאני אמנה אותם עכשיו. ברוך השני, או חזון ברוך, והוא מעניין אותנו, הוא נכתב לאחר חורבן בית שני, כלומר, הוא כן מבקר את חורבן בית שני, והוא השתמר רק בסורית, על זה דיברנו, ובתוך הספר נכתב, זה לא בתוך הספר, למעלה, בקולופון שלו, אנחנו כבר הסברנו בשיעור על בן סירא, מה זה קולופון, שקולופון זה היה איזה מין פתק כזה, שהיה תלוי בקצה של המגילה, כך שיכולת לראות על מה הספר מספר, אז בקולופון של ברוך היה כתוב שהספר הזה תורגם מיוונית, ומישהו תרגם אותו מיוונית, אבל אז זה ברור שהיה, שהספר הזה היה ביוונית, ובאמת במצרים מצאו פפירוסים, קטעים קטנים, לא כמו שסיפרתי לכם אתמול, שלחנוך מצאו ממש חלקים שלמים של הספר ביוונית, אז לגבי ברוך מצאו קטעים קטנים שלו ביוונית, ברוך חזון ברוך, מה שמעיד כמובן שהטענה של החנוך הסורי, היא נכונה, אבל כספר שלם הוא השתמר רק בסורי. מה שכן, שהוא השתמר בסורי שתורגם יוונית, ולא ברור באיזה שפה הוא היה במקור, כשאני אומרת לא ברור, אני מתכוונת, אני לא יודעת אם הוא היה בעברית או בארמית, אני משערת שהוא היה בעברית, עוד מעט תראו למה אני משערת את זה. יש גם ברוך השלישי שהוא השתמר גם ביוונית וגם בסלאבית, ודרך אגב זה ספר שמתחפש לסוג של הז'אנר הזה של ברוך, אבל לא ברור אם הוא יהודי או נוצרי במקור, יכול להיות שהוא נכתב בכלל במקור כספר נוצרי, ויש גם ספר שבמקומות מסוימים נקרא ברוך הרביעי, אבל במקומות אחרים הוא נקרא יתר דברי ירמיהו או פרליפומנה ירמיאס, והוא השתמר ביוונית, בארמנית, באתיופית, בסלאבית, הוא ספר נפוץ, אבל לא בתור ברוך כל כך, אלא בתור ירמיהו הזה, וגם הוא מתאר את ירושלים לאחר החורבן, כמו הטקסט שלנו, ויש מי שטוען שהוא נכתב במאה השנייה, לא ברור באיזה שפה, ואז גם יש שאלה אם הוא נכתב על ידי יהודים, אם זה במאה השנייה יש סביר יותר שכן, למרות שבמאה השנייה גם נוצרים כבר כותבים כל מיני דברים, זה יכול להיות ספר נוצרי. לעומת זאת, ברוך השני הוא הספר שכנראה נכתב הכי סמוך לחורבן, לחורבן בית שני, והוא משתמש ב... חורבן בית ראשון כדי לבכות את חורבן בית שני, הוא נקרא חזון ברוך כי הוא גם ספר אפוקליפטי, הוא מתאר בהתחלה מה אומרים לברוך על חורבן הבית, זה כתוב שזה בית ראשון, אבל רוב החוקרים מניחים שהוא בעצם מתכוון לבית שני, אומרים לברוך מה יהיה עם חורבן הבית, ואחר כך באמת הבית נחרב, ויש לו תיאורים די מזעזעים של מה קרה בחורבן, חלק מזה זה חזון שהוא רואה איך זה יקרה, ואחר כך זה באמת קורה, ואז הוא יושב מחוץ לירושלים ומבכה את ירושלים החרבה, או יושב בעצם על חורבות ירושלים ומבכה אותה, ואז יש לו כל מיני חזיונות הוא רואה, והחזיונות האלה מוסברים לו לאור מאורעות שאירעו בעבר, ולאור מאורעות אפוקליפטיים שיתרחשו בעתיד. הספר מסתיים באיגרת שאותה הוא כותב ומשגר, אתם רואים הפעם הוא כותב ומשגר אותה על צווארו של עית או של נשר, הוא משגר על צווארו של נשר את האיגרת, והוא משלח את האיגרת הזאת
עשרת השבטים שנמצאים ב... אתם יודעים, מעבר לנהר הסמבטיון. זה לא כתוב כאן, וזה גם לא כתוב פה, ונהר הסמבטיון זה סיפור אחר, שאנחנו לא נדבר עליו עכשיו, ולא נעקוב אחר מקורותיו, אבל ברור שהוא משלח את, את הנשר הזה, להביא את הבשורה שלו לשבטים, לעשרת השבטים האבותיים. עכשיו, עכשיו אני הולכת בעצם כדי לעסוק בספרות, בחזון ברוך שמופיע בספרות חז"ל, אני הולכת לטעון שחזון ברוך, בניגוד לחנוך שראינו אתמול, או ברוך בכלל בניגוד לחנוך, לא היה דמות שעוררה מחלוקת, ולא כעס, היא גם לא הייתה דמות חשובה, זה לא שחזל, יש להם איזה שהם סיפורים מדהימים לומר על, על ברוך, הוא לא כל כך חשוב כמו, כמו חנוך, כי אם אתה שנוי במחלוקת, ואם יש בעיה לגבי הפירוש של מי אתה ומה אתה ומה עשית, אז ברור שאתה בעצם יותר חשוב מדמות שולית, אבל זה גם מעניין שברוך ולא ירמיהו מעורר כזה דמיון וכזה יצר כתיבת סיפורים כמו שאנחנו מוצאים כאן. עכשיו אני רוצה להראות שיש אפיזודה אחת, בעצם שתי אפיזודות בחזון ברוך, שתיהן ממוקמות בספר פחות או יותר באותו אזור, כלומר קצת לפני חורבן הבית, חורבן הבית, ובטקסט הראשון ברוך בעצם מסביר לאנשי ירושלים שהולך להיות חורבן, ובמסגרת שאר הדברים שהוא מסביר לתושבי ירושלים שהולך להיות, הוא גם מציע להם מה יש לעשות. ואז הוא אומר להם, אני עכשיו קוראת את התרגום של כהנא לחזון ברוך הסורי לעברית, ושם הוא אומר, ואתם הכהנים, קחו מפתחות המקדש וזרקתם אותם השמיימה ונתתום לאדוני ואמרתם, שמור אתה ביתך, כי אנחנו שב שמרנו. אז זה החלק הראשון שבו ברוך בעצם מדבר אל הכהנים, והוא אומר להם, לפני שהורסים את המקדש, תזרקו את המפתחות לשמיים, תחזירו אותם לאלוהים, הוא יטפל בעניין הזה. והוא אומר, ואחר כך החלק השני של העצה שהוא נותן לפני החורבן, הוא אומר, אתן הבתולות ההורגות בוץ ומשי עם זהב אופיר, מהר נקחנה הכל וישלחתן אל תוך האש. כלומר, הוא מדבר פה על שתי קבוצות, אל הכהנים מצד אחד, ומצד שני אל הבתולות ההורגות בוץ ומשי. זאת אומרת, זה האנשים שנמצאות במקדש ואורגות כל שנה פרוכת חדשה. ואצל חז"ל, הנשים האלה מופיעות במסכת תמיד, והן נקראות הנשים האורגות בפרוכת. והוא אומר להם, מהר נקחנה הכל וישלחתן אל תוך האש. זאת אומרת, אתם אורגות כזאת פרוכת יפהפייה וגם יקרה, יש בה זהב אופיר ומשי, כל מיני דברים מאוד מאוד יקרים, ואת זה תזרקו לתוך האש, משום שאנחנו לא רוצים שמישהו אחר ישתמש בזה, ואנחנו באמת יודעים, דרך אגב, זה סיפור שיכול לעניין אותנו, שלפני ששרפו את המקדש בשנת 70, אז הרומאים לקחו את כל מיני חפצים שהיו בתוך המקדש, כולל הפרוכת. יש לנו עדות שהפרוכת נלקחה, גם יוספוס מספר על זה, וגם חז"ל יודעים לספר שהפרוכת שהייתה בבית המקדש, נתלתה אחר כך בתהלוכת הניצחון של אספסיאנוס, ואחר כך כתוב שהיא נמצאה בבית גנזיה של רומי, ויש חכמים, הרבה שנים אחר כך, אני חושבת אלעזר בר רבי יוסי, לא, סליחה, אלעזר ברבי שמעון, מבקר ברומא, והוא הולך לבית גנזיה של רומא, והוא רואה את הפרוכת שם, והוא עונה על שאלה הלכתית. השאלה הלכתית היא, כשהכהן היה
צריך להשפריץ את הדם של הקורבנות, האם הוא היה צריך להשפריץ את זה מתחת לאיזשהו קו או מעל לאיזשהו קו, והוא על הפרוכת רואה איפה יש טיפות דם, ולפי זה הוא יכול להגיד להם אם זה מעל או מתחת. אז הפרוכת היא באמת איזשהו חפץ פולחן מאוד חשוב, וכנראה ההצעה פה שברוך נותן להם זה תסרוק את זה לאש, כי אחרת יעשו מזה מה שאנחנו יודעים שבמציאות באמת עשו מזה, כלומר לקחו את זה לרומא ושמו את זה במקדש פגני כנראה, או בבית גנזיה של רומי, תלוי איך מסתכלים על זה. אז את זה כדאי למנוע, ולצורך זה כדאי לשרוף את זה. עכשיו, מה אנחנו מוצאים באותו עניין? בתלמוד הבבלי, במסכת תענית, אנחנו קוראים, תנו רבנן, מי שחרב בית המקדש, הבית בראשונה, וחשוב להם להדגיש שזה בראשונה, כי גם ברוך הוא כמובן מהראשונה, אבל יהיה מי שיגיד לא, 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 זה היה בשנייה, אז הם מדגישים שזה היה בראשונה, ואז נתקבצו כיתות כיתות של פרחי כהונה ומפתחות ההיכל בידם, ועלו לגג ההיכל ואמרו לפניו, זאת אומרת, אמרו לאלוהים, בריבונו של עולם, הועיל ולא זכינו להיות גזברים נאמנים, יהיו מפתחות מסורות לך. וזרקום כלפי מעלה, ויצתה כאין פיסת יד וקיבלתן. והם, כלומר הכהנים, קפצו ונפלו לתוך האור, נפלו, התאבדו, כן? זה היה מעשה של התאבדות כהנים. עכשיו, מעניין לראות מה ההבדל בין הטקסט הזה לבין הטקסט של של ברוך הסורי, כי ברור הרי שמדובר באותו דבר, הוא אומר לכהנים, קחו את המפתחות, זרקתם אותם השמיים, אז פה הם באמת, זה מה שהם עושים, הם עולים על גג ההיכל, והם זורקים את המפתחות, וטוב, בדרך כלל אני לא יודעת מה איתכם, אבל כשאני זורק את המפתחות, הם נופלים לרצפה, ומה חשב בכלל ברוך כשהוא אמר להם, קחו את מפתחות, זרקתם אותם השמיים, המים לא יפלו, אין כוח המשיכה. אז חז"ל מסבירים מה קרה, יצתק מעין, כעין פיסת יד וקיבלתן, זאת אומרת, המפתחות נתפסו על ידי מישהו שיצא מיד מהשמיים קיבלה אותם, וזה מה שמעניין בתמונה הזאת, שהתמונה הזאת, היא לא לקוחה מחזון ברוך, אבל כן לקוחה מסיפור דומה, אבל לא אותו דבר שיש בירושלים, וזה על המלך, אני חושבת יהויכין, כשהבבלים באים פעם ראשונה וצרים על ירושלים, אז הוא עולה לגג של ירושלים וזורק את המפתחות לשמיים ויוצאת יד ולוקחת אותם. כלומר, ברור שסיפור של מפתחות שנזרקים השמיימה ויד שיוצאת ולוקחת אותם, יש לנו כבר בתלמוד הירושלמי, ואין לנו בברוך הסורי. כלומר, מה שאנחנו רואים שהתלמוד הבבלי עושה, זה הוא לוקח את הסיפור של הירושלמי, אבל משנה אותו לפי ברוך הסורי. זה לא המלך שעולה, זה הכהנים שעולים, לפי מה שברוך אומר להם, אבל הרעיון הזה שאם אתה זורק את המפתחות לשמיים, הם לא נופלים למטה, אלא מישהו אוסף אותם, זה לקוח מהסיפור שיש להם בירושלמי. ומה שעוד מעניין זה, והם קפצו ונפלו לתוך האור, כלומר ההתאבדות של הכהנים בסוף האירוע הזה, זה גם לא לקוח מברוך, הרי ברוך לא אומר להם, תקחו את המפתחות, תזרקו אותם, ורק תתאבדו. אלא הוא רק אומר להם, תגידו מה ששמור הייתה ביתך, כי אנחנו שב שמרנו, או כמו שבבבלי כתוב, הועיל ולא זכינו להיות גזברים נאמנים, יהיו המפתחות מסורות לך. אז אנחנו רואים שבאמת יש כאן השפעה של ספר ברוך, אבל הרעיון הזה שהם קופצים ומתאבדים, זה דווקא אנחנו מכירים את הסיפור הזה אצל יוספוס, כלומר אנחנו יודעים שכהנים בסוף ימי בית ראשון, לא בסוף ימי בית שני, בסוף ימי בית שני, לא בסוף ימי בית ראשון, עולים על הגג של המקדש וקופצים לתוך האש. כלומר ברור שהרעיון הזה כנראה לקוח מסיפור החורבן
אני לא אומרת שחזל הכירו את יוספוס, אבל את סוג הסיפורים שיוספוס מספר, גם חזל מכירים, והם לכן הופכים את הסיפור של חזון הברוך, אף על פי שהם מדגישים שזה מי שחרב הביתה בראשונה, הם בכל זאת מספרים את הסיפור הזה על, עם גוון ייחודי של מקורות מימי הבית השני. בחזון ברוך, יותר מוקדם, לפני מה שהוא אומר לכהנים, אנחנו קוראים מה שברוך מספר, והראה והנה ארבעה מלאכים עומדים בארבע פינות העיר, והם האוחזים איש איש לפיד בידו. זה כמובן החזון, הוא רואה את הנבואה שהולך להיות חורבן, ויהי אחר הדברים האלה, והשמע את המלאך אומר אל המלאכים האוחזים בלפידים, אתה החלו והחרבתם את העיר עד היסוד, ולא התפארו האויבים לאמור, אנחנו החרבנו את חומת ציון, אף שרפנו מקום אל שדי. אז מה שהוא בעצם אומר להם, הוא אומר להם, אתם תחריבו את העיר, כדי שזה, שלא יחשבו זה, זאת אומרת שיבינו, זאת הייתה תוכנית אלוהית, אלוהים רצה להחריב את העיר שלו, זה לא, הבבליים הם סתם, הם משרתים של אלוהים, הם עושים מה שאלוהים רוצה, אבל בעצם הם לא חשובים בעניין הזה, אלוהים עצמו הורס את מקדשו. גם הסיפור הזה מופיע אצל חז"ל, אבל הוא לא מופיע אצל חז"ל בתלמוד הבבלי, הוא מופיע אצל חז"ל בחיבור הרבה יותר מאוחר, בחיבור שהוא כזה, נגיד ככה, אם התלמוד הבבלי הוא עוד חלק ממה שנקרא ספרות חז"ל הקלאסית, אנחנו יודעים שלאחר חתימת התלמוד הבבלי, מתחילים להתחבר חיבורים שהם אסופות ובעלי תפיסות אידיאולוגיות שונות, וחלק מהם זולגים לתוך ימי הביניים ולארצות אחרות, ואוספים אותם, ולא כל כך קל להגיד תמיד כמה הטקסטים האלה הם באמת טקסטים חזליים, למרות שהם משמרים בתוכם חלקים שאנחנו מכירים אותם ממקומות אחרים מספרות חז"ל הקלאסית, ואנחנו יודעים אם כן שהם חלק מהספרות הזאת. הטקסט שאני מדברת עליו, קוראים פסיקתא רבתי. ובפסיקתא רבתי אנחנו קוראים את התיאור של החורבן, שהוא מאוד מאוד דומה לתיאור החורבן, לתיאור פרשת המלאכים מחזון ברוך. אנחנו קוראים בפסיקתא, ושם כאן גם לא כתוב הבית בראשונה, כלומר זה יכול להיות תיאור מובהק שקשור ישירות לבית שני, והם באמת מתכוונים פה, ופסיקתא רבתי יש לה טקסט ארוך מאוד שם על חורבן דווקא בית שני. סליחה. אז בפסיקתא רבתי פסקה כפרה ואנחנו קוראים. שם ישבו על שונאים ונטלו את סם מן הזקנים איך לשרוף את בית המקדש. והמין הזקנים זה כנראה תוספת, כי מה שהם פה מתארים זה בעצם איזושהי מועצה של חלק מהמסונאים, קציני הצבא של המלך השורף, נבוכדנצר, או אולי יותר סביר, טיטוס, שגם יוספוס מספר שהוא כינס אספה כדי לדון מה לעשות עם המקדש, והם אמרו, הם נטלו עצה איך לשרוף את בית המקדש. עד שנמלכו ביניהם, נטלו עיניהם, והנה ארבעה מלאכים יורדים, ובידם ארבעה לפידים של אש, ונתנו בארבע זוויות של היכל, ושרפו אותו. כלומר, לא הרומים שרפו, ולא איזה מועצה שהחליטה נשרוף, ולא כל מיני דברים כאלה, אלא ארבעה מלאכים, וזה כמובן בדיוק אותם ארבעה מלאכים שראינו בחזון ברוך, אם כי אולי שמתם לב, בחזון ברוך הם עמדו בארבע פינות העיר, וכאן הם עומדים בארבעה זוויות של היכל. ואז אנחנו רואים אבל שהטקסט הזה באמת בא מחזון ברוך, כי מיד לאחר התיאור של המלאכים, אנחנו רואים את התגשמות
עצתו של ברוך לכהנים, כשראה כהן גדול שנשרף בית המקדש, נטל את המפתחות וזרקם לשמיים. ואנחנו רואים, הוא פתח פי ואמר, הרי מפתחות של ביתך, אפוטרופוס של שקר הייתי בתוכו. זה הכהן הגדול אומר, ואתם רואים שאין כאן פיסת יד שיוצאת ולוקחת את המפתחות, וזה הרבה יותר דומה לברוך. כשראו הלוויים והכהנים, כשראו הכהנים והלוויים שנשרף בית המקדש, נטלו את הכינורות ואת החצוצרות, ונפלו באש ונשרפו, וכשכתוב כאן ונפלו באש ונשרפו, זה לא ברור אם הכינורות והחצוצרות נפלו באש ונשרפו, או הכהנים והלוויים יחד עם הכינורות והחצוצרות נפלו באש ונשרפו. אם זה השנים, אם בין השניים, אז אנחנו באמת נמצאים באותו עולם שאותו תיאר התלמוד הבבלי בסוף הקטע שלו, והם קפצו ונפלו לתוך האור. ובסוף, וזה בוודאי הוכחה שאנחנו מסתכלים פה על ברוך הסורי, אנחנו רואים כשראו הבתולות שהיו הורגות בפרוכת שנשרף בית המקדש, נפלו באש ונשרפו שלא יענו אותן השונאים. וזה מעניין שפה מה, זה נגמר בהתאבדות של הבנות ולא של לא שריפת הפרוכת, אבל זה מקביל למה שהכהן הגדול, מה שהכהנים עושים, כמו שהכהנים מתאבדים גם, הנערות מתאבדות, כיוון ששני הדברים האלה, שניהם לא היו כתובים אצל ברוך, בכל זאת זה איזושהי תוספת של חז"ל, אבל אני חושבת שאין ספק בכלל, שפסיקתא רבתי הכיר ממש ממש טוב את חזון ברוך, וכיוון שגם התלמוד הבבלי הכיר אותו, אני מניחה ש... טקסטים פה היו ידועים, אין לשכוח שסורית היא סוג של ארמית, יכול מאוד להיות שהטקסט הזה היה מוכר וידוע, ואפשר היה להבין מה, אפילו מה הנוצרים אומרים כשהם כבר מתרגמים את הטקסט הזה, או כותבים את הטקסט הזה בסורית, ואולי זה החוג שבו מספרים את הדברים האלה. אז תודה רבה. תודה רבה, פרופסור אילן. אני אקריא שאלות מהצ'אט. רוני קרובי שואל, האם באמת ירמיהו לא ידע לכתוב, ועל כן ברוך היה צריך לכתוב עבורו? אני מתקשה להאמין שירמיהו לא ידע לכתוב. אני לא אומרת שכולם ידעו לכתוב, אבל אני לא חושבת שזה מה שאפשר להגיד על ירמיהו. אני אפילו חושבת שירמיהו... לא, אני צריכה לבדוק את זה, אבל אני צריכה לחזור לזה, אבל נראה לי שיש שם איזה קטע שהוא מוכר איזה חלקת קרקע, ואני חושבת שהוא כותב את הטקסט שבו הוא מוכר את זה, אם אני טועה ומישהו פה רוצה לתקן אותי, אז אפשר. כן. אני לא יודע לתקן. אבל רגע, תן לי להגיד, סליחה, אבל כן חשוב להגיד שסופר היה, אנחנו למשל, אנחנו המון פעמים מתלבטים, עכשיו כשאני בפרויקט של הפפירוסים שאני מתעסקת בו, אנחנו הרבה מאוד פעמים מתלבטים עם האדם שכותב את, עם המכתב שאנחנו יש לפנינו, הוא נכתב על ידי האדם שטוען שהוא כתב אותו, או שמדבר, או שהוא נכתב על ידי סופר. א', יש לנו כמה וכמה מכתבים שכתוב, כתב את זה הסופר כך וכך. אבל יש גם עניין אחר, והוא שאדם עשיר, למה שהוא יישב ויכתוב? הוא תמיד יכול להשתמש בשירותיו של מישהו אחר. קיקרו למשל, שהוא היה אחד הסופרים הפוריים ביותר שהיה ברומא, הוא היה לו עבד, הוא היה מכתיב לו, העבד הזה היה כותב את הכל, אם מישהו רוצה לקרוא על זה, זה נורא מעניין, יש את הספר של, את הטרילוגיה של רוברט האריס, סופר מופלא, היסטוריון וכותב רומנים היסטוריים מופלא, והוא כתב טרילוגיה על קיקרו, וכביכול הגיבור שמספר את הטרילוגיה הוא אותו עבד סופר, מספר את חייו של קיקרו. כדאי לקרוא. בהקשר לשאלה של רוני, אני אעשה פרסומת קטנה, שבשבוע הבא אנחנו נלמד עם פרופסור אלכסנדר רופא על הנושא הזה בדיוק, אז אתם מוזמנים להצטרף. אורי הרוז שואל על ספר מקבים, ספרי מקבים, איך ניתן להסביר שלמרות מה שתיארת על יחסי חז"ל והחשמונאים, דווקא תפילת על הניסים מציינת, ודווקא נס פך השמן, את ניצחון חשמונאים רבים ביד מתים וכו'.
המוזכר בתלמוד, אך לא מצוין בתפילה זו, אלא ברמז. כן, אני ראיתי שהשאלה הזאת כבר נשאלה אתמול, ואנחנו לא ענינו עליה. אני אענה על זה, כן? זה באמת, תראו, חז"ל זה קבוצה מובחנת בתוך היהדות, וזה שבסופו של דבר הם נהיו היהדות ונוצר רושם שמה שהם אומרים זה מה שחושבים וזה מה שהיה, את הדברים האלה אפשר קצת לשנות בזה שלמשל ראינו בשבוע שעבר, שבתלמוד הבבלי לא מזכירים את חנוך בכלל, אבל בספר חנוך השלישי שהוא פוסט בבלי לוקחים טקסט בבלי, ובתופכו מכניסים את חנוך בצורה מאוד ברורה, כלומר קיימים זרמים ביהדות שלא מקבלים את סליחה שאני משתמשת על הביטוי, את הדיקטטורה של חז"ל, ובעצם כל השיעור הזה הוא על איך לא מקבלים את הדיקטטורה של חז"ל, כי הדיקטטורה של חז"ל היא שאסור לקרוא בספרים החיצוניים, ומי שקורא בספרים החיצוניים אין לו חלק בעולם הבא. ואם אנחנו רואים שחז"ל קוראים וקוראים וקוראים בספרים החיצוניים, ולגבי החשמונאים זה קל וחומר, כי הרי אנחנו לא מדברים פה על דמות מקראית שאנחנו לא יודעים מי הוא של חנוך, שהייתה, היו איזשהם קבוצות שרצו לקדש אותם, אותו ואותו, אלא אנחנו מדברים על אירוע שא', אנחנו ממשיכים לחגוג אותו, כלומר את חנוכה, וב', הוא היה לא מזמן, והוא נושא שהוא עדיין בדיון, אני למשל חושבת שאחת הסיבות ש... המרד הגדול נגד רומי נראה כמו שהוא נראה, היה מכיוון שמרבית הציבור טען שמה שהחשמונאים עשו, אם אלוהים הוא לצדך, אתה מצליח כמו שהחשמונאים ניצחו. כלומר, הסיפורים על החשמונאים המשיכו להתהלך והמשיכו לספר אותם. ואם יורשה לי, יש את במאה התשיעית באיטליה, מסתובב שם יהודי אחד, שאנחנו לא יודעים איך קוראים לו, הוא קורא לעצמו יוסף בן גוריון, אבל זה כנראה לא השם שלו, והוא בעצם כותב בעברית את יוספוס, ומאותו רגע, זה ספר יוסיפון, ומאותו רגע יהודים יכולים לקרוא בעברית את יוספוס, הם לא צריכים לדעת יוונית או משהו כזה, ולמשל רשי, הרבה מאוד פעמים, כשיש לו כל מיני פירושים היסטוריים, הוא אומר, כמו שכתוב בספר יוסיפון, כלומר, הנושא הזה של שתי המסורות, המסורת של חז"ל והמסורת האחרת שחז"ל דחו אותה, הם מתקיימים. עכשיו, אני לא יודעת ממתי תפילת על הניסים, אני לא ראיתי דיון על זה, יכול להיות שיש על זה מחקרים, אני לא ראיתי דיון על זה. אבל זה שעל הניסים מדברים על מעטים מול רבים, זה נכון, וזה ש... זאת אומרת, זה שהיהודים ידעו שהיה כאן עניין של ניצחנו את היוונים, מעטים מול רבים, זה נכון, אבל איך זה בדיוק היה, ומה היה הפרטים, ומה זה השמונה ימים, ולמשל העובדה שחנוכה זה שמונה ימים, כי הם חגגו באותה שנה, הם לא חגגו את סוכות, אז שהם עשו את חנוכת המקדש, אף על פי שהיה חורף, הם חגגו שמונה ימים כמו בסוכות, לפי ספר מכבים א', זאת הסיבה שזה שמונה ימים, זה תפילת על הניסים לא אומרת. משה ברוט שואל, האם יש עדות אצל יוספוס על ברוך? וואלה, שאלה מצוינת, אני לא זוכרת, אני בטוח שקראתי, אבל אני לא זוכרת, לא, אני ממש לא זוכרת, לא. באותו הקשר, מרדכי סגל שואל, גם יוספוס מנסה לזכות את טיטוס משרפת המקדש. האם מדובר באיזו מסורת יהודית שבן אנוש לא יכולים להרוס בית המקדש, או סתם צירוף מקרים? טוב, אז לגבי זה שיוספוס מנסה לנקות את טיטוס משרפת המקדש, זה עובדה ידועה במועצת המלחמה של טיטוס שבה דנים בשריפת המקדש. טיטוס מתנגד באופן נחרץ לשריפת המקדש. אני סבורה, וזה דבר שאני גם כתבתי עליו, שיוספוס לא רוצה לשרוף את בית המקדש כי הוא חבר של טיטוס, הוא מאוד אוהב אותו. אם אתם מסתכלים על מלחמת היהודים, החל מספר 6, בעצם עוד מספר 5, הגיבור הגדול של הספר הוא טיטוס, וכל הזמן, כל הזמן, כל הזמן הוא מנסה למנוע את ה...
את החרבת ירושלים, הוא מדבר עוד פעם ועוד פעם אל היהודים, וגם כשהם מדברים אליו חזרה בכוונה לסדר אותו, הוא מעדיף להקשיב להם, תוך כדי סיכון הצבא שלו, למרות שיוספוס אומר לו, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה, זה מסוכן, טיטוס מעדיף כי הוא רוצה שלום, כלומר הוא גיבור נורא נורא חיובי אצל יוספוס טיטוס, ואילו אנחנו יודעים שיש לנו חיבור אחר של איזה אב כנסייה נוצרי או איזה סופר נוצרי ביזנטי בשם סולפיקיוס סברוס, שיש מי שטוען שהיו לו את כתביו של טקיטוס, טקיטוס כתביו שבהם הוא תיאר את חורבן בית המקדש לא השתמר, אבל טקיטוס היה בן זמנו הצעיר של יוספוס, והוא בוודאי תיאר את החורבן בזמנו, יש מי שטוען של סולפיקיוס סברוס, קרא את טקיטוס ומשתמש בטקיטוס, ושם זה בדיוק ההפך, טיטוס אומר, אנחנו נשרוף את המקדש, צריך לשרוף את המקדש, המקדש הזה הוא אבי אבות הצרות שיש לנו פה במזרח התיכון, ואת המקדש הזה צריך לשרוף, אומר טקיטוס. אבל לגבי האפשרות, האם יש קשר בין התפיסה שזה לא טיטוס שרף את המקדש, אלא או לא נבוכדנצר שרף את המקדש, אלא אלוהים עצמו הרס את המקדש באמצעות המלאכים, שזה כמובן תפיסה תיאולוגית מאוד מעניינת, אז לגבי התפיסה הזאת, קודם כל גם אצל יוספוס, טיטוס אומר לא נחריב את המקדש, תוך כדי שהוא אומר את זה, כבר חיילים רומיים שם הולכים וזורקים את המקדש, את הלפים לתוך הזה, בכלל בלי להתייעץ בטיטוס, ועושים את זה תוך כדי זה שהם מהללים ושרים את כבודו ותפארתו של טיטוס, וגם, וזה הראה, מנחם קיסטר הראה שיש מקורות חז"ל, שבהם נאמר שבאמת אלוהים בעצמו החריב את המקדש, והשתדל לעשות את זה, אני לא זוכרתי, אני חושבת שזה בחורבן ראשון, והוא השתדל לעשות את זה לפני שנבוכדנצר מגיע, כדי שהוא יראה שהם בית שרוף שרפתם. אפשר לקרוא את זה באחד המאמרים של מנחם קיסטר, יש לו מאמר מאוד יפה על אגדות החורבן, אז שם זה נקרא. יצחק גל שואל, האם ניתן להסיק שברוך הסורי נכתב לאחר החורבן? לאחר חורבן השני, כן, אני משוכנעת בכך. יורם שבתא שואל, איך יודעים מי קדם למי, חז"ל או ברוך? יודעים. נכון שזו שאלה טובה, כלומר, יש חוקרת בשם רבקה ניר, שטוענת שברוך הסורי הוא חיבור נוצרי, ושהוא פוסט חזלי, ושהוא משתמש במסורות חזליות, זה נכון שיש חוקרת כזאת, ויש מי שטוען את זה. אני בעיקר מסתמכת על העובדה, אני חושבת שאני אמרתי את זה, שיש שרידי פפירוסים של ספר ברוך הסורי ביוונית, שהם מתוארכים כזה למאה השלישית, למאה השלישית או המאה השנייה לספירה, מה שאומר כמובן שהם לא קדומים למשנה, זה לא קדום למשנה, אבל זה בוודאי קדום לתלמוד הבבלי, שהוא הראשון שמצטט את ברוך, ואחר כך פסיקתא רבתי, שהוא עוד הרבה יותר מאוחר, מבחינה זאת הוא זה כמובן קדום, אין לנו מקורות יותר קדומים מהתלמוד הבבלי שמצטטים את ספר ברוך. אז עד כאן השאלות שמופיעות בצ'אט, תודה רבה לך פרופסור אילן, על השיעור ועל המענה לשאלות, אני רוצה להגיד עוד דבר אחד. אני מחר, אני הולכת לדבר על חזון, על עליית ישעיהו, ואני חוששת, זאת אומרת, זה גם טקסט מאוד מעניין שיש לנו עדויות עליו גם בתלמוד הירושלמי וגם בתלמוד הבבלי, אני הולכת להגיד על החיבור הזה קצת פחות, יש לי קצת פחות להגיד עליו מאשר היום, אז אולי נוכל אחר כך לקיים איזשהו דיון קצר, אם מישהו ירצה, על אם יישאר זמן, אני לא מבטיחה, אבל נראה, כי זה ייקח קצת פחות זמן. אוקיי?